נו, זה יהיה הפתיח של הוולוג. אתה כאילו הולך ואז אתה בא. יאללה, תסתובב, תסתובב. זה מפחיד. ססון! מה קורה לזה? מה העניינים, אחי? מה, זה דבר חדש? כן. דבר חדש. אני עושה ולוג, אחי, על החיים שלי. מה מעניין החיים שלך לעשות? אני לא יודע, אחי, אנחנו נדע בהמשך. אחי, איפה הבאת אותי? מי פה? קיצר, אז הייתי אצל סבתא שלי, הלכתי לצלם קצת טיימלפס בים, בבת ים. היה פצצה חבל על הזמן. עכשיו אני אצל דמתי, חבר טוב של ססי. דמתי הוא מעצב גרפי שיש לו גם סטודיו. מעצב על גרפי שיש לו גם סטודיו לפרסום בכללי, אני מאמין, נכון? משהו כזה? כן. צ'ילינג. הגענו לפה, דמתי, אינדיקציה. אז אני לא תגיד משהו מעניין. מי אתה שתחליט מה זה משהו מעניין? יתחת אחד, תסתכל על עצמך. מי אתה שתחליט מה זה משהו מעניין? אני פה... גרמת לי לדבר, מה שאני אומר זה מעניין. אם זה לא מעניין אותך, תחתוך. אבל זה מעניין אותך, לא את כולם. אז מי זה כולם? מי אמר שזה כולם? יש עולם, אחי, היוטיוב שופט אותנו. היוטיוב גם לא, גם הסרט הזה לא מגיע לכל הקהל. למה לא? ככה. למה לא, אחי? מי שמחפש ימצא. אולי תגיד לו, וואו, ראינו סרט שלך ביוטיוב. אני לא רוצה עדה. אני רוצה לגרום לאנשים להרגיש טוב בחיים שלהם. אני רוצה לפתח אותם. אני רוצה לגרום להם שהם יצליחו. זה המטרה של הערוץ שלי. הערוץ שלי הוא לגרום לאנשים להצליח. עכשיו בעצם חשפנו את מטרת הערוץ שהיא לגרום לאנשים להצליח על ידי כך שאדון אלון אלוש מצלם את עצמו מדי יום ביומו. אני נותן כל מיני סיכונים שאני מדבר על זה. אז יש את הפינה היומית למתן טיפים איך להיות איש טוב יותר. למשל עכשיו יש בלק פריידי. אולי תמליץ לנו על דברים כמו למשל לי יש את הטלפון. הוא לא נתקע, הבטריה נגמרת, המצלמה שלו זבל. אני לא יודע איך אני שורד אותו. תעלה סרטון על טלפונים. לא יודע, אולי נקנה משהו בזכותך. הכי טוב שקיים, יש לו עדשות של לייקה, והוא בצבע לבן. שימו לב. צחוק, הבן אדם עושה צחוק, זה לא רציני. למה? הנה, יש פה טביעת אצבע, אחי. זה לא הולך לשום מקום. יש פה טביעת אצבע. זה לא הולך לשום מקום. וואוי, בגלל זה אתה אומר בכל סרט שלך וואו. מה זה הדבר הטעים הזה? איך קוראים לזה? חרמון. סרן או חם? חזיר. חזיר. מה אתה מביא לנו פה חזירים? מה אתה חושב על הטעם של זה, ססי? לא, אדוני, אני שומר כשרות. וואו. אני מרגיש כאילו בספרד. אולה. אתה מרגיש את... מוצ'צ'וס. איך הם חתכו את החזיר? מלא אנשים אמרו לי, אלון חייב לכתוב תוכן, הוא לא יכול להגיד במשך סרט שלם, רק וואו. אתה חייב להפסיק לתת הערות ולהתחיל לעשות דברים בעצמך. אי אפשר להגיד, נכון? שאי אפשר להגיד כל הזמן וואו. משרדים של עומרי, שאיך קוראים למשרדים שלו? סטודיו טניס. סטודיו טניס. תראה, תראו גם לך איך המצלמה. יו, יש לו אחי. הלוואי, הוא מוריד לך את היד הכלב, אתה לא מכיר אותו. אתה לא מכיר אותו, אני חושב שזה כדור טניס, הוא מוריד אותך ביד.
תראו, לא מוריד את העיניים שלו. לא. קולה. יופי. מה עולה לך בראש כשאתה רואה קולה? סכין, סכין. זונה, תביא לי קולה יופי. שים אותו ליד הכלב. תשב תגיד. תהלי. אחסן קפה. עכשיו אנחנו נשב פה. נשתה איזה קפה, נדבר קצת. סבבה לגמרי. יאללה אחי. אדמתי, אין עליו בעולם. תנקס, מן. ביי, חמוד. זהו, זזנו? כן. אתה... עושה רק שלום למצלמה?